האמת שאנחנו נמצאים בקשר רציף עם המשפחה, בלי קשר לאירועים כאלה ואחרים שאנחנו תמיד שמחים לקחת מהם חלק. היה פה באמת אירוע כיפי, מאוד ספורטיבי. אולי שתי האבות הגדולות ביותר של שון, שזה גולני ומכבי חיפה. ואנחנו, אם אנחנו מעלים חיוך אצל המשפחה ואם משחקים כדורגל עם החברים שלו, אחלה יום, ובאמת שגם חוויה בשבילנו. האמת שהגולנצ'יקים היו אגרסיביים, אהבתי את זה מאוד. אם אני לא הייתי שחקן, אולי הייתי פה משחק איתם. כן, מכבי חיפה, אנחנו פותחים את העונה, תמיד מרגש, אני מחכה ליום הזה. אין יותר מדי מה לדבר, צריכים לבוא, להתאמן קשה ובעיקר לשתוק. אני חושב שזה עוד טיפה מוקדם, אבל אני חושב שקיים איזשהו תהליך במועדון, ותהליך חיובי וטוב. אני שמח להיות, לקחת בו חלק ולהיות חלק מהמועדון, בשבילי זה גאווה גדולה להיות במכבי חיפה. ברור שכל שחקן רוצה לשחק, אבל עכשיו אני לא אבוא לאימון הראשון ויגידו לי אתה שחקן הרכב ואתה לא שחקן הרכב. אני אבוא לאימון, אני צריך להוכיח את עצמי כמו כל שחקן אחר. אם אני אהיה טוב, אני אשחק, לא יהיה טוב, לא אשחק, זה הכדורגל. כל אימון אני צריך להוכיח את עצמי, ואני אגיד לך עוד משהו, גם היום פה בקט רגל היה לי חשוב מאוד לנצח ולהראות שאני טוב. כן, יש לנו קשר מאז ששון נהרג, אז השחקנים מגיעים מדי פעם ושומרים איתנו על קשר. זה באמת עוזר לנו ומחזק אותנו ועושה לנו טוב שלא שוכחים את שון. דקל יש קשר מיוחד כי הוא אדם מיוחד. ואני לא יודע איך להסביר את זה, אבל היה בינינו חיבור. הוא מקפיד להגיע לכל אירוע שקשור לשון, אם זה להזכרות או לאירועים שונים. וכל הכבוד לו. לא, וזה לא מובן מאליו. אנחנו התרגלנו, אנחנו כבר שלוש דורות אוהדים של מכבי חיפה. עכשיו יש את הדור הרביעי בדרך. ותמיד רק נתנו לקבוצה. פעם לא קיבלנו, לא מהקבוצה, לא מועדים שום דבר. תמיד רק הגענו ונסענו ובזבזנו זמן וכסף ועצבים. וזה יפה לראות ולהרגיש את האהבה שמקבלים חזרה גם מהקבוצה וגם מהועדים.